מקבל. אתה רואה מה זה? אין אמונה בקלף. מגעילים. אתה רואה מה זה? מגעילים ככה. אתה רואה? אין אמונה לקחתי. כמה לקחת? 30. מה זה זה? הוא הנפש כבר זה, מתחיל להגיל אותי. זונה נכנס עם 2-10, מה אתה? אמא שלך מזדיינת לקחת, איש של האמא שלך בן לך זונה. זה מתחיל להגיל אותי כבר. זה אלף זונות. תביא כסף. כמה אתה רוצה? תביא כסף, לא שמעת. כמה אתה רוצה? למה אתה מתעצבן בזונה? אבל למה זרקת את כל הקלפים על הרצפה? הוא הולך עם בני 1000 זונות, תביא... כמה אתה רוצה? 100 שקל. 100? 100, בבקשה. אתה הולך? זונה, לכו להזדהן, אמא שלכם זונות אחד. תביא כאן. רגע, 100 שקל, בסדר, 100. תביא כסף. נותן לך, נותן לך. רגש, מה אתה מבין? זונה לי אגב שלך, בוא, יא מניאק. אל תמחק מה זה. זה קלפים. צריך להיות מזדהן בתחת כדי לשחק ככה. תביא 100 שקל, כוס של האמא שלכם. וואלה, כי זה קלפים, תאמין לי לא להאמין.